ז'בוטינסקי, השטח פנוי. בגין, אתה משוכנע שזה הדבר הנכון לעשותו? בוודאי. המצב קשה. הנוער של ימינו אינו יודע דבר על ההיסטוריה שלנו, על כל מה שעשינו. כן. אבל בכל זאת, היום שנינו רק מוצגים במוזיאון. כיצד נחנך את הנוער? לא יהיה זה קשה? קשה. מישהו חכם אמר לי פעם שקשה. זאת אומרת, אפשר. בלי האמונה הזאת לא הייתי נעשה בסופו של דבר ראש ממשלה. עוד באירופה ידעתי שניתן לסמוך עליך. גם שם היו לנו מדי פעם חילוקי דעות. זה מזכיר לי את הפעם הראשונה שנפגשנו. היית צעיר, בוטח, עם שיער מלא. אני הייתי בוטח. אתה נשאת שם נאום כזה, שעד היום מעביר בי צמרמורת כשאני חושב על כל המילים שאמרת שם. לא אמרתי לך את זה אף פעם, אבל כל מה שעשיתי כראש ממשלה, הדאגה לביטחון המדינה, העלייה, החלת השוק החופשי, זכויות האדם והאזרח, הצדק החברתי, הכל היה בהשראתך. די, תמשיך. שמעת את זה? בשלב זה השאלות הן אישיות, וכל מועמד מקבל שאלה אחת בלבד, והוא היחיד שרשאי לענות על התשובה. הליכוד ניתן בעבור תשובה נכונה, נגדת בזמן הקצר ביותר. מדוע רצה בגין להיות לעורך דין? ראי, וואה. אלו בני הנוער של ימינו. הם נראים כבחורים ובחורות מצוינים ומצוינות. צודק, והם גם ממש מלומדים. אתה יודע, נראה לי שאפשר לסמוך עליהם. הצדק עמך. אז נחזור למוזיאון. אבא. הוא דפק שם נפילה. ואתה זוכר שאני הייתי שושבין בחתונה שלך ושל אליזה? נו, בוודאי, איך אפשר לשכוח דבר כזה? אמנם לא היה סושי בקבלת הפנים, אבל זאת בהחלט הייתה חתונה בלתי נשכחת. אתם באים?